ברוכים הבאים לאתגר 5. אני אסף, והיום נלמד על גבולות הפונקציה המעריכית. מוכנים? קדימה, בואו נתחיל. לפני שנלמד על גבולות הפונקציה המעריכית, ניזכר בחלק מתכונותיה של הפונקציה. פונקציה מעריכית היא פונקציה מהצורה f של x שווה a בחזקת x, כאשר a הוא מספר חיובי השונה מאחת. הפונקציה המעריכית מוגדרת לכל x, חיובית לכל x, עולה באופן מונוטוני, ו-a בחזקת 0 שווה 1 ידוע לנו שפונקציה מונוטונית עולה כאשר a גדול מאחת. האם פונקציה כזאת בהכרח שואפת לאינסוף? כמובן שלא. נוכיח זאת באמצעות דוגמה נגדית. נתבונן בפונקציה הבאה: f של x שווה 10 פחות 1 חלקי x. נתבונן בה בתחום המספרים החיובי. אף על פי שהפונקציה מונוטונית עולה בתחום זה, היא לא עוברת את הקו y שווה 10. אם כך, ברור לנו שהפונקציה לא שואפת לאינסוף. כעת נבדוק אם הפונקציה המעריכית שואפת לאינסוף כאשר x שואף לאינסוף. כאשר אומרים שביטוי שואף לאינסוף, מתכוונים לכך שהוא יכול לעבור כל חסם שניתן להציב בפניו, גדול ככל שיהיה. נניח שיש לפונקציה y שווה 10 בחזקת x חסם. למשל, 9,875,432. מצאו x שעבורו ערך הביטוי y שווה 10 בחזקת x גדול מהחסם שבחרנו. התשובות האפשריות הן א', x שווה 5, ב', x שווה 6, ג', x שווה 7, או ד', אף תשובה אינה נכונה. קדימה. <קק> הצלחתם? כל הכבוד. התשובה הנכונה היא ג', x שווה 7. ראינו שבחרנו מספר גדול מאוד כחסם, ובכל זאת הצלחנו לעבור אותו. כעת נראה שכאשר a גדול מאחת, ו-x שואף לאינסוף, גם הפונקציה שואפת לאינסוף. מוכנים לראות את זה באופן גרפי? קדימה. ניקח לדוגמה את הפונקציה המעריכית y שווה 2 בחזקת x. נציב ערכי x ונראה מהם ערכי הפונקציה. כאשר x שווה 1, y שווה 2. כאשר x שווה 10, y שווה 1024. וכאשר x שווה 20, y שווה 1,048,576. ניתן לראות שכל עלייה קטנה בערכי ה-x גורמת לעלייה ענקית בערכי ה-y. המשמעות היא שהפונקציה שואפת לאינסוף כאשר a חיובי וגדול מאחת וx שואף לאינסוף. אתם ודאי סקרנים לראות מהם ערכי הפונקציה כאשר a גדול מאחת וx שלילי הפעם ושואף למינוס אינסוף. ראו את השאלה הבאה. כאשר x שלילי ושואף למינוס אינסוף ו-a גדול מאחת, הפונקציה שואפת ל-א' אינסוף, ב מינוס אינסוף או ג' אפס. קדימה. התשובה הנכונה היא ג' הפונקציה שואפת לאפס. בואו נבדוק קצת מספרית. ניקח הפעם כדוגמה את הפונקציה המעריכית y שווה 10 בחזקת x. נציב x שווה מינוס 1 ונקבל 0.1. כעת נציב x שווה מינוס 3, ונקבל 0.001. ניתן לראות שככל ש-x קטן ומתקרב למינוס אינסוף, ערך הפונקציה מתקרב ל-0, אבל ערך הפונקציה לעולם לא יהיה 0, הוא תמיד יהיה קצת יותר גדול. כפי שאמרנו בתחילת השיעור, הפונקציה תמיד חיובית, ומספר חיובי בחזקה שלילית הוא תמיד מספר חיובי. אתם מוזמנים לבדוק אותי. עכשיו נראה מהם מה גבולות הפונקציה המעריכית, כאשר a חיובי וקטן מ-1, a גדול מ-0 וקטן מ-1. במקרה זה, כאשר x שואף לאינסוף, הפונקציה שואפת ל-0. וכאשר x שואף למינוס אינסוף, הפונקציה שואפת לאינסוף. נראה זאת בעזרת מספרים. ניקח לצורך הדוגמה את הפונקציה y שווה 0.5 בחזקת x. כאשר x שווה 10, ערך הפונקציה הוא בערך אלפית. כאשר x שווה מינוס 10, ערך הפונקציה y שווה 2 בחזקת 10. זה יוצא 1024. ניתן לראות שהתנהגות הפונקציה הזאת הפוכה להתנהגות של הפונקציה y שווה 2 בחזקת x. אז מה עשינו היום? למדנו על הגבולות של הפונקציה המעריכית. ראינו שעבור a הגדול מאחת ו-X שואף לאינסוף, הפונקציה שואפת לאינסוף. ראינו בנוסף שעבור a חיובי וגדול מאחת ו-X שואף למינוס אינסוף, הפונקציה שואפת לאפס. ראינו גם שעבור a חיובי וקטן מ הפונקציה שואפת לאינסוף כאשר x שואף למינוס אינסוף. ואילו כאשר x שואף לאינסוף, הפונקציה שואפת לאפס. אז תהיו חיוביים. ותאמינו שליכולת שלכם אין סוף. ועד הפעם הבאה, להתראות.